הזכרנו שבני ביתו של בנימין הרופא היו אומרים מי אהן אלי רבנן, מה עוזרים לנו התלמידי חכמים, מה הם מוסיפים לנו. מעולם לא שרו לן עורבה ולא אסרו לן בן יונה, הרי בתורה כתוב שהעורב אסור והיונה מותרת לאכילה, והתלמידי חכמים מעולם לא משנים שום דבר ממה שכתוב בתורה. אם ככה, מה מועילים לנו התלמידי חכמים? מספרת הגמרא, רבה כי הווה מייטה טרפתה דבני בנימין קמה. כאשר היו מביאים לפניו טרפה, הכוונה לשאול אותו שאלה בהלכות טרפות, בני ביתו של בנימין הרופא, כי הווה חזה בתאמה להתרה, שהיה רואה שהשאלה הזאת אפשר להתיר אותה והבשר של הבהמה מותר, אמר להו תחזו דקשרינה לכו עורבה, הנה הרי אני מתיר לכם עורב, כי זה היה אסור ואני מתיר לכם. למה היה אסור? מכיוון שמספק אסור לאכול. כי הבחז אלה טעם על איסורה, שהיה רואה טעם לאסור את אותו בשר, אמר להו תחזו דקאסרנה לכו יונה, הנה הרי הבהמה הזאת זה בהמה כשרה מעיקרה ואני אוסר לכם אותה, נמצא שאני אוסר לכם יונה. וזה תשובה לשאלתכם, מי אהנו להו רבנן, מה מועילים לנו התלמידי חכמים. רב פאפה אמר, רב פאפה אומר לנו שאפיקורס זהו מי אלה כגון דאמר הנה רבנן. אומר לנו רשי כאדם שאומר אותו תלמיד חכם, דלשון בזוי הוא, שהיה לו לומר רבותינו שבמקום פלוני. מספר את הגמרא על רב פאפה, רב פאפה אישתלה, שכח, ואמר כגון הנה רבנן, ונקט את הלשון הזאת, הנה רבנן. ואיטיב בתענית, ישב בתענית על זה שהוא אמר לשון כזאת, שיכול להשתמע ממנה ביזוי לתלמידי חכמים. לוי בר שמואל ורב הונה בר חיה, הבו כמתקנה מטפחות ספרי דבי רב יהודה, היו מתקנים מטפחות לספרים של בית המדרש של רב יהודה. כמעטו מגילת אסתר, כשהגיעו לעשות מטפחת למגילת אסתר, אמרי המגילת אסתר לא באה עם מטפחת, מגילת אסתר לא צריכה מטפחת. אמר להו כי אי גבנה נמי מחזה, כי הפקירות הזה נראה כחוצפה. למה? אומר רשי, גנאי הוא דהבה להו לממר לרבה, מה הם היו צריכים לומר לרב שלהם? בלשון שאלה, כך צריכה או אינה צריכה? האם מגילת אסתר צריכה מטפחת או לא צריכה? אבל לא להגיד בלשון, מגילת אסתר לא צריכה מטפחת. אוי אוי אוי, רב נחמן אמר, מי זה אפיקורס? זה הקורא רבו בשמו, אמר רבי יוחנן, מפני מה נענש גחזי? מפני שקרא לרבו בשמו, שנאמר, ויאמר גחזי אדוני המלך, זאת האישה וזה בנה, אשר החיה אלישע. מספרת לנו הגמרא, יתיב רבי ירמיה, כמד רב זירה, ויתיב וכאמר, עתיד הקדוש ברוך הוא להוציא נחל מבית קודשי הקודשים, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יוציא נחל מקודש הקודשים, ועליו כל מיני מגדים, שנאמר, ועל הנחל יעלה על שפתו מזה ומזה כל עץ מאכל, לא יבול עליהו ולא יתום פריו, לחודשיו יבקר, כי ממיו מן המקדש הם היוצאים, והיה פריו למאכל ועליהו לתרופה. אמר להו סבא ישר, יפה אמרת, וכן אמר רבי יוחנן. ועל זה אומר רבי ירמיה, אמר לרבי ירמיה לרב זעירה, כי היי גבנה, כמו שאמר לי אותו סבא, אותו זקן, ישר, יפה אמרת, וכן אמר רבי יוחנן, האם זה נקרא כהפקרותא כחוצפה, כאילו הוא רוצה לסייע לי ו... זה בלשון של חוצפה, מה עליי הוא לא סומך, הוא צריך להגיד לי יפה, כאילו הוא מאשר את הדברים שלי, כאילו אני דבריי אינם חשובים.
אמר לי, היי סיוע כמסייע לך, לא, זה לא חוצפה, הוא רק נתן לך סיוע, רצה להגיד לך שגם רבי יוחנן אמר את זה. אלא, איש מי עלך, השמי עלך, אתה רוצה לדעת מה זה הפקרות הביזוי של תלמיד חכם, בוא תשמע מעשה אחר. כי יד היד עם רבי יוחנן, וכדריש, רבי יוחנן ישב בבית המדרש ודרש, עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות, שהם 30 על 30 אמות, 15 מטר על 15 מטר, וחוקק בהם, איי, 10 ברום 20, עושה בהם פתח של 10 אמות ברום 20 אמות, ומעמידם בשערי ירושלים, שנאמר, ושמתי חד חוד, שמשותייך ושעריך לאבני אקדח, כך דרש רבי יוחנן, ישב אחד התלמידים שם, לגלג עליו אותו תלמיד, אמר השתא כביעתא דצילצלה למשכחינן, אומר אותו תלמיד, יהלום בגודל של ביצה, של תרנגול, של עוף קטן שנקרא צילצלה אנחנו לא מוצאים, אז מה יהיה יהלומים כאלה גדולים שעושים מהם את השערים? אומרת הגמרא, יאי, כולי אי משכיחינן וכין יהיה כאלה יהלומים גדולים. לימים הפליגה ספינתו בים. חזינו למלאכי השרת, ראה את מלאכי השרת? בקמינסרי אבנים טובות ומרגליות. אמר להו, הנלמן, למה אתם מנסרים את האבנים טובות ומרגליות? אמרי עתיד הקדוש ברוך הוא לעמידן בשערי ירושלים. כמו שאמר רבי יוחנן. כי הדר חזר, אשכחה לרבי יוחנן, דייתי וכדריש. חזר לבית המדרש, רואה את רבי יוחנן, מה עושה רבי יוחנן? לא משחק, יושב ולומד. אמר לרבי דרוש, ולך נאה לדרוש. כשם שאמרת, כך ראיתי, כמו שאמרת על היהלומים, ככה ראיתי את מלאכי השרת. אמר לו רקע, אם לא ראית, לא האמנת, מלגלג על דברי חכמים אתה. יאהיב בעיני ועשאו גל של עצמות. מבאר לנו רש"י מה הכוונה ועשאו גל של עצמות? שמת, דאדם שמת נעשה גל של עצמות. עכשיו הגמרא מקשה על דברי רבי יוחנן, על המעשה שסיפרנו מיטיבה. והולך אתכם קוממיות. הקדוש ברוך הוא יוליך את עם ישראל בקומה זקופה. רב מאיר אומר מתי ממה? כשתי קומות של אדם הראשון. רב יהודה אומר מאה אמה כנגד היכל וכותליו, שנאמר אשר בנינו קנטיים מגודלים בנעוריהם, בנותינו כזוויות מכותבות תבנית היכל. אם ככה אנחנו רואים שרב יהודה אומר שההיכל כמה הוא מאה אמה, אז איך יכול להיות שרבי יוחנן אמר שחוקק בהם 10 ברום 20? הרי ההיכל הרבה יותר גדול. מבארת הגמרא, כי כאמר רבי יוחנן לא הכוונה על שערים, אלא מה? לחווה דבי זיקה. אומר רש"י, לחלונות שהשמש והאור נכנסים בהם, אבל השערים גבוהים יותר, כי כמו שהזכרנו שההיכל 100 אמה. אוי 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 אוי, מי ועליהו לתרופה. רבי ירמיה הזכיר פסוק שנהר יצא מקודש הקודשים, וכתוב על הנהר הזה שיגדלו בו עצים, ועליהו לתרופה. רבי יצחק ורב דומי ורב חיסדה נחלקו. אחד אמר להתיר פה של מעלה, הכוונה שירפא את האילמים. ואחד אמר להתיר פה של מטה, הכוונה לפקוד עקרות. איתמר חזקיה אמר להתיר פה אילמין. בר כפרה אמר להתיר פה עקרות. רב יוחנן אמר לתרופה ממש. מה הכוונה? מהי לתרופה? רב שמואל, אוי אוי אוי, בר נחמני אמר לתואר פנים של בעלי הפה. תלמידי חכמים דורשים כל היום בתורה, נקראים בעלי הפה, ובעולם הזה משחירים את פניהם, אומרים מה יהנו לרבנן, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא, תואר פנים של בעלי הפה
הקדוש ברוך הוא יבהיק את תואר פניהם, וכמו שנראה עכשיו, דרש רבי יהודה ברבי סימון, כל המשחיר פניו על דברי תורה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מבהיק זיוו לעולם הבא, שנאמר מראו כלבנון בחור כארזים. אמר רבי תנחום בר חנילאי, כל המרעיב עצמו על דברי תורה. מתי? איפה? לא בעולם הבא. בעולם הבא כבר האדם קוצר את מה שהוא זרה בעולם הזה, אז מתי הוא מרעיב את עצמו על דברי תורה? בעולם הזה הקדוש ברוך הוא מסביעו לעולם הבא, שנאמר ירוויון מדשן ביתך ונחל עדניך תשכם. כי את הרב דמי אמר, עתיד הקדוש ברוך הוא ליתן לכל צדיק וצדיק מלוא עומסו. מה זה עומסו? אומר רש"י, מלוא חופניו של הקדוש ברוך הוא טובה, שנאמר ברוך השם יום יום יעמוס לנו, האל ישועתנו סלע. אמר לאביי, איך אי אפשר לומר כן? איך אפשר להגיד כן? והלא כבר נאמר, מי מדד בשעלו מים ושמיים בזרת יקן? הקדוש ברוך הוא את כל השמיים רק בזרת עשה. אז מלוא עומסו של הקדוש ברוך הוא, וכי אדם יוכל להכיל כל כך הרבה טובה, כמות כל כך גדולה? אוי אוי אוי, אמר לי, מה היית, מה לא שכיחת באגדת? למה לא היית בשיעור שדיברנו בדברי אגדה? דאמרי במערב המשמד רב הבר מרי, עתיד הקדוש ברוך הוא ליתן לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל לאוהבי יש ואוצרותיהם המלא. יש בגימטריה, שין ויוד בגימטריה, כמה זה? תלת 110 ו-310. ומכיוון שיהיה כל כך הרבה עולמות, הרי שהעולמות האלה הם שיכילו את הטובה שהקדוש ברוך הוא ייתן לאדם. תניא רב מאיר אומר, במידה שאדם מודד, מודדים לו, דכתיב, בשעשה בשלחה תריבנה. את הפסוק הזה אומר ישעיה, ואומר, כמו שבני ישראל חטאו, באותה מידה הם יקבלו את עונשם. אם ככה, במידה שאדם מודד, בא, מודדים לו. אמר רבי יהושע, וכי אפשר לומר כן, אדם נותן מלום סול לעני בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא נותן לו מלוא עומסו לעולם הבא, והכתיב שמיים בזרת תיקן. ואם רק את השמיים הקדוש ברוך הוא עשה בזרת, אז איך האדם יקבל שכר כל כך גדול? כמו השאלה שהזכרנו מקודם, איך האדם יכיל את כל הטובה שייתן לו הקדוש ברוך הוא? עונה לו, אוי אוי אוי, ואתה אתה אומר כן, איך אפשר שלא לומר ככה? איזו היא מידה מרובה? מידה טובה מרובה או מידת פורענות? איזה מידה יותר מרובה? הווה אומר, מידה טובה מרובה ממידת פורענות. למה? במידה טובה כתיב, ויצב שחקים ממעל ודלתי שמיים פתח, וימטר עליהם מן לאכול. ובמידת פורענות הוא אומר, וערובות השמיים נפתחו על המבול. אומר לנו רש"י, במידה טובה כתיב דלתות, ובמידת פורענות כתיב ערובות. אז איזה מידה יותר מרובה? דלת ודאי יותר גדולה מערובה. אז הנה רואים שמידה טובה יותר גדולה. ואותו דבר, במידת פורענות כתיב, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר. כשהגמרא, והלא אדם מושיט אצבעו באור, באש, בעולם הזה, מיד נכווה? אז איך יכול להיות שמה, שכמו שהזכרנו בפסוק, שאישם לא תכבה, וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, אלא כשם שנותן הקדוש ברוך הוא כוח ברשעים לקבל פורענותם, כך נותן הקדוש ברוך הוא כוח בצדיקים לקבל טובתם. היות במידה טובה יותר גדולה ממידת פורענות, ובמידת פורענות ראינו שהקדוש ברוך הוא נותן כוח לרשעים לקבל את הפורענות. אותו דבר על מידה טובה, שאלנו איך הקדוש ברוך הוא ייתן מלוא עומסו של טובה? התשובה, הקדוש ברוך הוא ייתן לאדם, לצדיקים, כוח לקבל טובתם. רבי עקיבא אומר,
אף הקורא בספרים חיצוניים. הזכרנו במשנה שאדם שקורא בספרים חיצוניים לדעת רבי עקיבא אין לו חלק לעולם הבא. מה הכוונה בספרים חיצוניים? תנא, בספרי צדוקים, הכוונה בספרים של הצדוקים שהם היו כופרים. רב יוסף אמר בספר בן סירא, אומר רש"י, שיש בו דברי הווי, הוא בא עליהם לידי ביטול תורה. יש אומרים שבן סירא זה היה מצאצאיו של ירמיה. אומרת הגמרא, אז בספר בן סירא נמי אסור למקרה. אמר לאביי, מה איתם? למה אסור לקרוא בספר בן סירא? אילמה משום דכתב ב לא תנטוש גילדנה מעודנה דלא לייזיל מישחה לחבלה, אלא צל יתה בנורה ויכול בתרטין גריצים. בואו נבאר מה הכוונה של המשפט שקראנו עכשיו. אומר רש"י, לא תיטול אורו של דג, אל תוציא את האור של הדג אפילו מעל אוזנו. למה? מפני שאתה מפסיד את האור, חבל על האור. אלא צל יתה בנורה, תצלה את הדג באש ויכול בה ותאכל איתו תרטין גריצין. הכוונה שתי חלות, דהווה לפתן לשתי חלות, הדג הזה יספיק לך לשתי חלות. עכשיו זה דברי הווי, זה דברים שמביאים לידי ביטול תורה. ולכן אומר רבי עקיבא שאדם שקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. אז אומר לנו, אוי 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 אוי, אז מה, בגלל זה אסור לקרוא בספר בן סירא? הרי אם היא פשטה, אם הכוונה כמו פשט שהסברנו עכשיו, באורייתא נמי כתב, לא תשחית את עצה, יש איסור שלא להשחית דברים, אז גם כאן לא משחיתים את הדג, אז מה כל כך גרוע בספר בן סירא? ואם היא דרשה, הכוונה שזה רק משל לדבר עמוק יותר, אור אחר כמשמלן, דלא לבעול שלא כדרכה. מבאר לנו רש"י, יוי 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 יוי, דאין הגון לאדם לשנות את דרכו. אדם שבועל את האישה שלא כדרכה, הוא משנה מדרך העולם. וזה מה שאמר בן סירא, זה רק משל שאסור לאדם לבעול שלא כדרכו. אז בוודאי, זה מצוין מה שבן סירא בא ללמד, אז למה אסור לקרוא בספר בן סירא? אוי אוי, ואלא משום אוי דכתיב, בת לאביה, כאשר יש לאדם בת, מתמונת שב, מפחדה לא ישן בלילה. למה? בקטנותה שמא תתפתה. אומר לנו רש"י, בקטנותה, קודם שהביאה שתי שערות ומפחד שמא תתפתה לאין שדלא מעלה. בנערותה שמא תזנה, אומר לנו רש"י, מי שבגרה ראויה היא לנישואים והוא מפחד שמא היא תזנה. בגרה שמא לא תינשא, שלא ילבינו שערות ראשה ואף אחד לא ייקח אותה. נישא, טוב, כבר התחתנה, עברה את כל השלבים, עברה את הגיל שהיא קטנה, עברה את הגיל שהיא נערה, היא התחתנה, עדיין. נישא שמא לא יהיו לה בנים. טוב, גם אם נהיו לבנים, עדיין הוא מפחד. הזכין השם התעשה כשפים. וזה דברי בן סירא. אז אולי בגלל זה אסור לקרוא בספר בן סירא? אומרת הגמרא, רבנן נמי אמרו, אי אפשר לעולם בלא זכרים ובלא נקבות. העולם צריך את שתי המינים. אשרי מי שבניו זכרים, אוי לו למי שבניו נקבות. אם ככה, גם חכמים אמרו שעדיף לאדם בן זכר. אז אם ככה, מה כל כך גרוע בספר בן סירא? אלא משום דכתיב לא תעיל דוויה בליבך. מה זה דוויה? אומר רש"י, דאגה, אדם אסור לו להכניס דאגה בליבו. דגברי גיברין קטל דוויה. אפילו גברים חזקים מאוד, גבר שבגברים, הצער הרג אותו. ואת הדבר הזה רואים בחוש, אדם שדואג, אפילו חזק מאוד מבחינה פיזית, מהר מאוד הוא קמל. אבל אדם שיש לו חוסן פנימי, שמח, הוא את הדאגה דוחק, אז אפילו אם גופו חלוש, הרי שיש לו כוחות אדירים וגדולים. ואפילו אנשים שהיו חולים במחלות קשות, על ידי השמחה ועל ידי שהורידו את הדאגה מליבם, התרפאו ממחלתם. אומרת הגמרא, אז אולי בגלל זה אסור לקרוא בספר בן סירא? שלמה אמרה, הרי גם שלמה המלך אמר את זה, דאגה בלב איש יסיחנה, ונחלקו רבי עמי ורבי יסי,
אחד אמר יסיכן מדעתו, הכוונה יוציא את הדאגה, לא לחשוב על הדאגה, להוציא אותה מהמוח. ואחד אמר יסיכן לאחרים, יספר אותה לאחרים, ועל ידי שהוא מספר ואחרים שומעים, הוא משתחרר. ואלא מישהו, אולי בגלל דבר אחר אסור לקרוא בספר בן סירא, דכתיב מן הרבים מתוך ביתך, ולא הכל תביא אל ביתך, אל תעשה את הבית שלך שוק, אל תביא הרבה אנשים. והרבי, נמי אמר, גם רבי אמר, דתניא, רבי אומר, לעולם לא ירבה אדם רעים בתוך ביתו. למה? שנאמר, איש רעים להתרועע. טוב, מנסה הגמרא, אולי דבר אחר, שבגללו אסור לקרוא בספר בן סירא. וזה באמת הסיבה שאסור לקרוא בספר בן סירא. אלא משום דכתיב, זלדקן קורטמן. אומר לנו רשי, זלדקן, מי זה? מי שזקנו דקה וחלושה, יש לו זקן עם שערות עדינות. קורטמן, תדע שחכם וחריף הוא ביותר, יש לו הרבה שכל. הבדקן סחסן, אומר רשי, מי שזקנו אב שוטהו, יש לו שערות אבות, תדע שהוא אין לו הרבה שכל. דנפח בכיסא לא צח, ידם שלוקח את הכוס ונופח בה, הוא נושף על הקצף שיש בכוס, זה אומר שהוא לא באמת צמא, הוא היה צמא שוטה עם הקצף. אמר במאי איכו לחמה, לחמה סב מיני. אומר רשי, האומר באיזה לפתן אוכל פה, תביאו איזה משהו, ממה אני אוכל את הלחם, עם איזה סלט, עם איזה לפתן, בידוע שאינו רעב, וכך הלחם מידו, שאילו היה רעב היה אוכל אפילו בלי לפתן. מן דאית למעברת בדיקנה, אומר רשי, מי שזקנו מחולק ומפוצל ויש בו שני שבילים כמין מעבר, כולי אלמה לא יחלל. מה פירוש? מבאר רשי, כל העולם לא יכולים לו בארמימותה, דמיתוך שחשב כל ימיו בארמות, הוא משים ידו לזקנו, עושה ככה, הוא מושך כאדם שמחשב, עד שנקרחה, עשה ככה ככה, עד שפה מה קרה לו, נתלש לו הזקן, ונהיה לו רק שתי שבילים. אז אדם כזה, כולי אלמה לא יחלל מרוב שהוא ארמומי. אמר רב יוסף, אוי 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 אוי, מילה מעליית הדעית בדרשין הלאה, הוא אפילו שהזכרנו מקודם, סתם דברים של דברי הווי, מי שזקנו אב, מי שזקנו דליל, שלכן אסור לקרוא בספר בן סירא, אבל דברים טובים שבספר בן סירא, כן קוראים אותם. כמו מה? אישה טובה, מתנה טובה. בחק ירא אלוהים תינתן, אדם שיש לו אישה טובה יכולה לגדל, לרומם ולנסה אותו בכל תחום ובכל דבר. אישה רעה לעומת זאת צרת לבעלה, מה הייתה קנתה? יגרשנה מביתו ויתרפא מצרעתו. אישה יפה אשרי בעלה מספר ימיו כפליים, מאריך ימים. העלה מלך, עוד דבר אומר לנו בן סירא, העלה מלך מאשתכן, אל תסתכל על אשתי שהיא לא אשתך. פן תלכד במצודתה, אל תת אצל בעלה למסור חימו יין ושחר, אל תשב עם בעלה ככה על כוס בירה, על כוס יין, כי בתואר אישה יפה רבים מושחתו, בגלל המראה של אישה זרה יפה הרבה אנשים מושחתו. ועצומים כל הרוגיה, רבים היו פצעי רוחל המרגילים לדבר עבירה, כניצוץ מבעיר גחלת. מה הכוונה? אומר לנו רשי, כמה וכמה מכות מקבל רוחל המחזר בעיר ונושא תכשיטי נשים, והוא מוכר, עובד עם אנשים. למה? שפעמים שמוצאו בעלה אמה מתייחד עם אשתו, ומכהו ופוצעו. הלאה, יוי יוי, כתוב כי כלוב מלא אוף, כן בתיהם מלאים מרמה. הכוונה היא שאדם כזה שהוא עסקו עם אנשים והוא מתקרב לנשים, אחר כך הוא צריך לשקר בבית לאשתו, שואלת אותו עם מי הלכת, הוא משקר לאשתו, זה נקרא שבתיהם מלאים מרמה.
עוד אומר בן סירה, מנה רבים מתוך ביתך ולא הכל תביא אל ביתך, הזכרנו את זה מקודם. רבים יהיו דורשי שלומך, יש לך הרבה חברים, אבל גלה סודך לאחד מאלף, אל תגלה לכולם, רק לאחד שאתה יודע שהוא יכול לשמור סוד. משוכבת חיקך, שמור פתחי פיך. אפילו לשוכבת חיקך, אל תספר את כל סודותיך. עוד דבר, אל תעצר צרת מחר, כי לא תדע מה ילד יום. שמה למחר איננו, שמה למחר האדם ייפטר, ונמצא מצטער על עולם שאינו שלו. הלאה, כל ימי אני רעים, ככה כתוב בפסוק, אומר בן סירה, אף לילות, אפילו הלילות של העני רעים, למה? בשפל גגים גגו, ובמרום הרים כרמו. ממטר גגים לגגו ומאפר כרמו לקרמים. אומר לנו רשי, אתה יודע למה אפילו הלילות של העני רעים? היות ולעני אין כסף להגביה את גגו. והגגות של העשירים דולפים על גגו, כך אומר רשי, ומזלפים עליו הגשמים, ואין לו מנוחה אפילו בלילות. וגם בקרם שלו אין לו השגת יד לקנות קרם בשפלה, בדמים יקרים. וקונה לו באחד מן ההרים בזול, וכל אפר שהוא מוציא לזבל מזבל את השדה, הרוח מוליך מן ההר לשאר קרמים, מפיל את זה מההר ללמטה, נמצא שהשדה שלו שבהר לא יהיה לו זבל, ונמצא אני נפסד. ממשיכה הגמרא, מה רבי זעירא, היות והזכרנו את הפסוק כל ימי אני רעים, עכשיו הגמרא עוסקת בפסוק הזה. אמר רב זעירא, אמר רב מאי דכתיב כל ימי אני רעים, אלו בעלי תלמוד, הם נקראים כל ימי אני רעים. למה? אומר לנו רשי שקשה ללמוד מרוב קושיות וסוגיות שיש בו, קשה ללמוד את התלמוד. וטוב למשתה תמיד, אלו בעלי משנה, אנשים שלומדים משניות. למה? אומר רשי, כי המשנה נוחה ללמוד. רבא אמר איפכא, בדיוק הפוך, כל ימי אני רעים זה מי שלומד משנה. למה? אומר לנו רשי, כי בעלי תלמוד נהנים מהיגיעה שלהם. למה? שידעו להורות איסור ויתר, אבל בעלי משנה שונה ואינו יודע מה הוא אומר. דהן מורים הלכה מתוך משנה, לכן אדם שלומד משנה זה בגדר כל ימי אני רעים. אבל, וטוב למשתה תמיד, זה מי שלומד תלמוד שיכול להורות מלימודו. והיינו דם הרב משר שיהיה משמד הרבה. מי דכתיב מסיע אבנים יעצב בהם, אלו בעלי משנה, כי הם לא יכולים להורות, כמו שהזכרנו. ובוקע עצים יסכן בם, אלו בעלי תלמוד. מה זה יסכן? אומר רשי יתחמם, יכולים להנות מלימודם. רבי חנינה אומר, כל ימי אני רעים זה מי שיש לו אישה רעה, וטוב לב משתה תמיד זה שיש לו אישה טובה. רבי ינאי אומר, כל ימי אני רעים זה איסטניסט. איסטניסט, אדם שנגעל מכל דבר, לא יכול לאכול בכל מקום, לא יכול לשבת בכל מקום, קשה עליו להיות בחברת בני אדם שהם לא נקיים לפי טעמו ודעתו. וטוב לב משתה תמיד זה שדעתו יפה, אדם רגיל, נורמלי, לא קיצוני. רבי יוחנן אמר, כל ימי אני רעים זה רחמני, אדם שמרחם יותר מדי. וטוב למשתה תמיד זה אכזרי, הוא לא מתרגש מכל דבר שהוא רואה. רבי יהושע בן לוי אמר, כל ימי אני רעים זה שדעתו קצרה, וטוב למשתה תמיד זה שדעתו רחבה. הלאה, מה הכוונה של הממרה הזאת שקראנו? אומר רשי שדעתו קצרה משים לליבו כל דאגות חברו, ודואג על מה שעתיד לבוא עליו. אז זה כל ימי אני רעים. וטוב למשתה תמיד מי זה? מי שדעתו רחבה ואינו משים לליבו דאגה כל כך. כמה אדם צריך להיזהר מהדאגה, לא לדאוג יותר מדי. הכל בידי שמיים. כאשר אדם מפנים הוא מחדיר לליבו את האמונה שהכל בידי שמיים, הרי שאין לו מה לדאוג, כי הכל הקדוש ברוך הוא עושה. ועד כאן להיום דף קוף במסכת סנהדרין.